שר אנרגיה, חבר הקבינט, הדוקטור יובל שטייניץ. בוקר טוב לך, אדוני. בוקר אור. טוב, אפשר כבר להגיד הבוקר הזה שהנשיא האמריקני טראמפ פגע בביטחון הישראלי, באינטרס הישראלי, כלומר? לא הייתי אומר כך. אנחנו כמובן בוחנים את ההתפתחויות בשבע עיניים, אבל אני רוצה להזכיר לכולנו דבר אחד. מושכלה בסיסית בביטחון ישראל היא שאנחנו נגן על עצמנו בכוחות עצמנו. אבל הייתם רוצים, הייתם רוצים נוכחות אמריקאית. סיוע של חייל אמריקאי או אירופאי כן, אחד. כן, אנחנו מכירים את המנטרה הזאת כבר מאתמול, אבל עדיין היינו רוצים נוכחות אמריקאית בשטח. זה אינטרס ישראלי. לפעמים כן, לפעמים לא. בהחלט אני לא רואה השלכות מיידיות על של היציאה האמריקאית מצפון מזרח סוריה, כי הם לא באזור שלנו, הם דווקא באזור הצפון מזרחי. כן, אבל כל המומחים הביטחוניים אומרים לנו שעצם העובדה שהם נכחו שם, גם אם זה באזור הפרט, בעצם שמרה על האינטרס הישראלי, מנע מסדרון יותר מוחשי של איראן לכיוון ישראל. גם הדבר הזה לצערי הוא נכון רק חלקית, כי הם לא חסמו את כל הגבול, וגדר, את יודעת שיש בה חורים מאוד גדולים של עשרות קילומטרים ומאות קילומטרים היא לא גדר. אבל נכון, ללא ספק שלהשפעה של ארצות הברית באזור יש ערכים ביטחוניים גם מבחינתנו. במקרה הזה, זו החלטה אמריקאית, אנחנו נמשיך להדוף בהצלחה, אני מניח, כמו שעשינו עד היום, את הניסיון האיראני להפוך את סוריה לבסיס צבאי של כוחות המהפכה. השר שטייניץ, הוא גם שם מבטחו בארדואן, שרק אתמול ראש הממשלה נתניהו מבקר את הדברים המטורללים שלו, הטרלול היומי שלו. איפה זה מציב אותנו? אני לא יודע מה זה שם מבטחו. נדמה לי שאת דורשת ממני להצדיק את המהלך של טראמפ, ואני לא רוצה להיכנס לוויכוח הזה. יש בהחלט פה גם צדדים שצריכים להדאיג אותנו. אני למשל, אם את שואלת אותי, מה שיותר מדאיג אותי זה ההתפטרות של מטיס, שהיה שר הגנה מצוין, מאוד ידידותי לישראל ומאוד תקיף מול איראן. זה לדעתי יותר משמעותי מכל המהלך הזה של הוצאת 2,000 חיילים אמריקאים. מה, אז עצם העובדה שעכשיו שר הגנה מטיס התפטר, זה בעצם מציב את ישראל בבעיה קצת מול הקבינט של טראמפ, מול טראמפ עצמו? לא הייתי אומר שזה מציב בבעיה. גם טראמפ, גם סגן הנשיא פנס, גם ג'ון בולטון, ידידי כיועץ לביטחון לאומי, וגם מייק פומפאו, הם כולם ידידי ואוהדי ישראל. עדיין, שר הגנה מטיס היה ידיד גדול, תומך גדול של ישראל, וגם תקיף מאוד מול איראן, ולכן אנחנו ראינו בו בהחלט אדוני השר, אדם חשוב במערכה הזאת מול איראן. תגיד, בוא נדבר רגע על ארדואן, כל הסיפור הזה עם טורקיה. אולי הגיע הזמן שישראל תנתק יחסים עם טורקיה? זה בהחלט תחושת בטן של כל אחד מאיתנו בכל פעם שארדואן, איך אמר ראש הממשלה, יוצא לו הטרלול היומי. ובכל זאת הייתי מציע מהראש להתאפק. יש לנו המון קשרים כלכליים עם טורקיה, מטוסנו וטיסות אלינו ולמזרח ולרוסיה ולמזרח אירופה עוברות מעל טורקיה, ואתה יודע, גם בגרמניה או בהולנד יש זעם עצום על ארדואן ועל ההתבטאויות שלו, כי הרי הוא יורה לכל הכיוונים ארדואן, הוא ירה גם מול האירופאים ובעיקר מול ההולנדים ומול הגרמנים. אבל נדמה שאנחנו כל הזמן מבטרים לארדואן, ועד לפני חודש-חודשיים מול האמריקאים. נדמה שאנחנו כל הזמן מבטרים לו ואומרים יש הרבה אינטרסים כלכליים, ובסופו של דבר אנחנו רק חוטפים, גם אחרי הסכם הפיוס, גם אחרי מתווה הגז, אנחנו רק חוטפים עוד ועוד ומתרצים את זה, כאילו יש שם בחירות והוא צריך לדבר אל העם שלו. קודם כל אנחנו לא מתרצים כלום. זו התנהגות בלתי נסבלת, וראש הממשלה גינה אותה בתקיפות, והזכיר לכולם מי פה הדיקטטור ומי פה מזלזל בזכויות האזרח, גם של אזרחיו שלו, ומי פוגע ללא הבחנה בחפים מפשע. אבל בסוף בסוף יש גם תבונה מדינית פוליטית. בדיוק כמו שארצות הברית לא נתקע יחסים עם טורקיה, למרות ההתבטאויות מאוד קשות של ארדואן גם מול ארצות הברית עד לפני חודש חודשיים. אז איפה אנחנו עומדים בכל עניין גרמניה והולנד לא נתקעו יחסים עם טורקיה? איפה זה עומד, אדוני? אז אני אומר מאוד קל לפעול מהבטן לפי תחושת הקהל ברחוב,
אבל אני מאוד ממליץ לנו לפעול באחריות מהראש לטווח ארוך, ולא על כל דבר לנתק יחסים, למרות שזה מרגיז מאוד. מה זאת אומרת לא על כל דבר? מה הקו האדום של ישראל? אם קוראים לנו, אתה יודע, ממש מנהיג אנטישמי בראש מי שהייתה פעם ידידה שלנו. אני רוצה לומר לך, יש לנו, למשל, גם במצרים וגם בירדן, יש תופעות חמורות של הסתה נגד מדינת ישראל. בעבר, לא היום, אבל בעבר אפילו מנהיגים במצרים הסיתו לעתים נגד ישראל. לא ביטלנו את הסכמי השלום. שוב, אני אומר, את יודעת, צפון קוריאה הסיתה בצורה נוראית נגד ארצות הברית, גם היא אימה להשמיד אותה. עדיין ארצות הברית מנהלת איתה איזושהי דיאלוג. אנחנו צריכים לפעול קודם כל מהראש ולא רק מהבטן. אולי אנחנו סתם נותנים לו קרדיט. ולנתק את היחסים עם טורקיה, לנתק את היחסים עם טורקיה, זו טעות איומה. יכול להיות שהיא תקרה ממילא, אבל זה לא דבר שאנחנו צריכים אותו, זה לא דבר שמועיל לנו. ועובדה שמדינות אחרות שנפגעו על ידי ארדואן לא פחות, למשל בהולנדים הוא פגע בשנה האחרונה יותר מה שבישראל או בגרמנים, והם גם החליטו לא לנתק איתו יחסים. למה? כי יש להם אינטרסים בטורקיה. כן. רק לפני 3 שנים, אם נקשר את זה למשרד שאתה עומד בראשו, משרד האנרגיה, הצהרת שארדואן רוצה לשפר את היחסים בזכות מתווה הגז. מה קרה? זה נכון, אני גם נפגשתי עם ארדואן בבית הלבן, והוא גם אמר לי את הדבר הזה, שטורקיה, שברגע שישראל סוף סוף תפתח את שדות הגז שלה, אם היא תפתח, כי עד אז זה היה תקוע, עד לפני 3 שנים, אז טורקיה תהיה מעוניינת גם לרכוש גז מישראל כדי לגוון את המקורות שלה. זה בינתיים לא קרה, בין השאר בגלל ההתבטאויות שלו אולי, שלא הועילו, אבל בינתיים קרו דברים אחרים חשובים עוד יותר. בינתיים אנחנו מוכרים גז לירדן ומצרים, ובינתיים... כן, וגם אנחנו מוכרים אותו גם לעצמנו, רק ביוקר. עכשיו, באיחוד האירופי... רגע, לא, זה גם לא נכון. אנחנו מוכרים גז לירדן ומצרים, ואנחנו גם מקימים צינור גז לאירופה, שיאפשר לנו למכור גז למערב אירופה, שזה חשוב גם כלכלית וגם גיאופוליטית. ודרך אגב, אם כבר שאלת על מחירי הגז, אז יש השוואה אחת מאוד פשוטה. שאתה משווה את מחירי הגז לאירופה המערבית, למדינות שיש להם יותר גז. כן, לכם נוח מאוד להשוות. כן, אבל עדיין הבטחתם שהמחירים ירדו. נוח לכם מאוד להשוות את זה למדינות שהן יותר יקרות מאיתנו, כמובן שזה לא נוח להשוות למי שמוכר ביותר זו מאיתנו. ולא נוח להשוות את זה להבטחות שלכם. כן, ובואו נספר את הסיפור, שרבע מעליית מחירי החשמל עכשיו קשורה גם במחירי הגז. אי אפשר להתחמק מזה, גם שר האוצר אמר את זה כך. כל מה שאמרת עכשיו לא נכון, ואני אסביר. אם תאפשר לי להסביר, אוקיי? ראשית, אני מדבר על מדינות שרוב הגז שלהם בים, כי זה מעלה מאוד את עלויות הפיתוח. זה הופך אותם ממאות מיליונים או עשרות מיליונים למיליארדים. ולכן ההשוואה הנכונה היא באמת למדינות כמו הולנד, נורווגיה, בריטניה ואוסטרליה, שרוב הגז שלהם בים. אז בהולנד ונורווגיה, שיש להם הרבה יותר גז מישראל, מוכרים היום גז ב$8.9. ולכן המחיר הממוצע בישראל שעומד על $5, $6 לחברת חשמל, אבל כבר $4 ליצרנים פרטיים, הוא יחסית מהנמוכים בעולם, ודאי מהנמוכים בעולם, במדינות שמפיקות גז בים עמוק ולא ביבשה. מה, אני אי אפשר להתווכח עם זה שבא שר האנרגיה, ואומר שהמחיר נמוך, ויושבים פה כלכלנים, שרים לפניך, חצי מדינה ואומרת שהמחיר גבוה, אבל בסדר, אם אתה טוען שהמחיר הוא על הכיף, אז אנחנו זורמים איתך. לא, רגע, שנייה, בוא נעשה, שנית, וזה הדבר החשוב, אם מישהו משלם מחיר שהוא קצת גבוה, יותר נמוך מאירופה, אבל יותר גבוה מהמחיר הממוצע בישראל, זה חברת חשמל. למה? כי החוזה של חברת חשמל הוא 4 שנים לפני מתווה הגז, ב-2012. מאז מתווה הגז שאושר ב-2016, המחירים ירדו כבר ל-$5 ול-$4 בחוזים האחרונים. כלומר, מתווה הגז הוריד את המחירים שהיו קודם, והוריד אותם גם בהמשך. וגורמים אחרים ברשות החשמל מדברים איתנו באקסלים, בסופו של דבר הציבור ירגיש את זה בכיס שלו, אבל זה נושא אחר ואנחנו עוד נדון בו בהרחבה. רק שנייה, רגע, לא, אני חייב לתקן גם את הנושא הזה. גם מה שאמרת עכשיו הוא לא מדויק. קודם כל, מחירי החשמל בסוף להערכתי יעלו בערך באזור ה-3% פלוס מינוס. ה-6% היה יציאה לשימוע, ובדרך כלל יש אחר כך תיקונים. כן? שנית, אני רוצה להזכיר לך, גברתי הנכבדה,
שבשלוש שנים האחרונות או בארבע שנים האחרונות המחירים ירדו ב-16%. וזה שהם עולים עכשיו זה בעיקר בגלל התייקרות הדלקים מחוץ לארץ. טוב, הפחם, אתה אומר, אתה יודע, אתה אומר לי, גברתי הנכבדה, אבל אנחנו כאן אנשים מאוד נכבדים, כלכלנים מאוד בכירים, שהם אלה שאמרו את זה ומשם אני ניזונה, אז אני לא רואה למה יש מקום לחלק לי סופרלטיב. תשמעי, בסוף יש אמת ויש שקר. יש אמת אחת, הגז בישראל הוא בין הזולים ביותר במדינות ה-OECD, זול בהרבה ממדינות שמפיקות גז מהים כמונו. כן. נקודה. טוב. זאת אמת, ואי אפשר להכחיש אותה, והאמת השנייה היא שמאז מתווה הגז, כל החוזים החדשים, כן. המחירים התחילו לרדת כי התחילה אוקיי. תחרות, ואנחנו פתחים עוד שדות טוב. גז, ולכן המחירים בירידה שנרגיש אותה גם בהמשך. אוקיי, טוב, אז משרד אנרגיה נראה כמו משרד קצת קשה להסביר בימים אלה, אולי משרד החוץ נשמע כמו משהו ש... שהוא יותר מלבב. שמענו שאתה מועמד, כן. יש אחד משני מועמדים הסופים. שהגעת בדיוק לפיינל 4, פיינל 2. טוב, זה נחמד מאוד להיות שר האוצר בשמועות. שר החוץ. סליחה. שר האוצר לא טוב להיות בשמועות. שר החוץ כמובן. אם אתה רוצה להיות שר האוצר, אפשר לסדר. לא, אני גם מאוד, היה לי סיפוק בתקופתי כשר אוצר. אני רוצה להזכיר לכם שיצאנו מהמשבר הכלכלי של 2009, ראשונים בעולם. כן, אבל שאלנו על משרד החוץ. תוך שנה הגענו לצמיחה הכי גבוהה במערב ולהבטלה הכי נמוכה. אז היו הישגים. אתה מעוניין? לגבי שר... תראה, לא הסתרתי אף פעם שאם היו מציעים לי להיות שר חוץ, הייתי שוקל את זה בחיוב. אבל אני יכול לומר לך... דיפלומט. שמצד שני, זה כמובן החלטה בסוף של ראש הממשלה. יש לי סיפוק עצום ממה שאנחנו עושים פה באנרגיה, שכבר הוריד מחירים, כי ללא הגז המחירים של החשמל היו גבוהים בהרבה. רגע, אתה חושב שאתה המועמד המתאים ביותר היום בקרב הליכוד להיות שר החוץ? אני לא אכנס למי מתאים או לא, אני חושב שאת יודעת את התשובה לבד, אם תעשי חושבים בעצמך, אבל אני רק רוצה לומר שמה שאני עושה במשרד האנרגיה, מעבר למחירים, וזה הכי חשוב, אנחנו מורידים את זיהום האוויר בישראל, אנחנו מחליפים את הפחם, המזהם שהורג כל שנה מאות ישראלים בגז טבעי, לא, אבל את הפחם, כבר ביטלתי 50% מהפחם והחלפתי אותו בגז טבעי, וברגע שלוויתן וקריש תנין התחברו לחוף, אנחנו נסגור את התחנה הפחמית בחדרה, שהורגת כל שנה מאות אנשים, ופוגעת ב8 מיליון ישראלים באוויר שאנחנו נושמים כולנו, אנחנו וילדינו. במילה אחרונה, ממש במילה, חוק הגיוס, יעבור, יפיל את הממשלה הזאת, דעתך? דעתי שהממשלה הזו צריכה לשאוף לכהן עד נובמבר 2019, וזאת תהיה איוולת מושלמת גם מבחינת החרדים ומבחינת מדינת ישראל, אם בגלל חוק הגיוס הממשלה הזאת תקצר את ימיה, מהסיבה הפשוטה, שזה חוק שהחרדים מודים, והיו לי שיחות עם המון חברי כנסת חרדים שהם יכולים לחיות איתו, ומצד שני זה חוק שהצבא רוצה אותו שהוא טוב למערכת הביטחון ולצהל, כי הרי הוא הוכן על ידי מערכת הביטחון באישור של הרמטכ"ל. אז מי שיפיל את החוק הזה יפגע בהזדמנות היסטורית שיש לנו, פעם אחת ולתמיד, להסדיר את העניין הכואב הזה. אוקיי. שר האנרגיה, לפחות נכון עכשיו, דוקטור יובל שטייניץ, תודה לך. בוקר טוב.